Hi everybody, my name is Ohad. I'm a real estate investor in Florida. I used Lior and his team with Nadlan Capital refinancing one of my properties. The process was very quick, very informative. Lior helped me to understand the whole process. They helped me to send my details into several lenders. They sent me back some proposal. Together with this team, we figure out the best solution for me. And after that, it was very quick. They open a WhatsApp group with which there I put all my concern questions, and they helped me a lot with this whole process. So as I said, I really recommend those guys, and I definitely going to use their services again. שלום חברים, שמי אליהו חן מלקווד, ניו ג'רזי. אז ככה, סיפור שלי הוא. הייתה לי הצעה מלנדר מסוים שהוא הציע לי 9% על ההלוואה שלי. הגעתי לליאור לוסטינג מחברת נדלן קפיטל גרופ ונרשמתי כלקוח פרימיום, וליאור עזר לי למצוא הלוואה באחוז אחד שלם פחות. עכשיו, הוא הפנה את הבקשה שלי ל-70 גופי מימון, וה-70 גופי מימון התמקחו על ההלוואה שלי לקבל את ההצעה הטובה ביותר, וקיבלנו, וליאור ליווה אותי בתנאים הטובים ביותר. כדי שאקבל את התנאים הטובים ביותר, אני ממליץ על נדלן קפיטל גרופ בפה מלא. ליאור אדם מיוחד, אדם חם, בליווי אישי, מקצועי, בן אדם שיודע מה הוא עושה, בן אדם שמבין ובקי בתחום. והכי חשוב, כל זה היה פחות משלושה שבועות מהרגע שדיברנו עם הלנדר עד הרגע שסגרנו את ההלוואה, פחות משלושה שבועות. רבותיי, זה דבר C, זה מהירות C. רבותיי, אני ממליץ לכם, אם אתם רוצים לקבל הלוואה בצורה מקצועית, בליווי אישי, תפנו ללאור לוסטינג, חברת נדלן קפיטל גרופ. תודה רבה לכם ששמעתם אותי. בשורות טובות, משתמע. שלום חברים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? שמי אליהו חן, אני גר בארצות הברית, בלקווד, ניו ג'רזי. אני רוצה להגיד לכם שעשיתי השקעה בנדלן ואני חיפשתי הלוואה. חיפשתי הלוואה, הלכתי וניסיתי כמה בנקים ולא הצלחתי. לא הצלחתי להוציא הלוואות מהבנקים, זה לא פשוט, זה מאוד מאוד קשה לי לעזוק, להתעסק עם הבנקים. ולא הצלחתי. ופניתי לליאור לוסטינג, ראיתי פרסום שנדלן פורום בעם, ופניתי אליו דרך הלינק, השארתי פרטים, ומיד יום למחרת כבר חזר אליי הנציג שלו, ושאל אותי איזה סוג הלוואה אני צריך, והציע לי
והציע לי גם להצטרף לתוכנית פרימיום. תוכנית פרימיום זה תוכנית שמלמד אותך להתעסק בנדלן בצורה מקיפה, בצורה מקצועית ביותר. והצטרפתי לתוכנית, והוא אמר, הודיע לי ככה, אמר לי ככה. ברגע שאתה מצטרף לפרימיום, יש לך את ליאור שהוא מלווה אותך בכל תהליך הלוואה. באמת, קבעתי פגישה עם ליאור, ואני באמת ממש מרוצה. ליאור ליווה אותי בכל תהליך ההלוואה, ואדם מיוחד במינו, מורם מעם, לא יאומן כי יסופר. ממש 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 בזרזות קיבלנו את ההלוואה, ובן אדם שעונה לטלפונים, בן אדם זריז שעושה את העבודה בצורה מקצועית, הוא יודע מה הוא עושה. ממש ממש מיוחד. אני מאוד ממליץ בכולם, מי שרוצה לקבל הלוואה בצורה מקצועית ואמינה, לפנות ליאור לוסטינג, בן אדם מיוחד מאוד. לא יאומן כי יסופר. אז ככה, אז כבר 3 ימים אחרי שהגשנו את הפרטים ללנדרים, למלווים, כבר קיבלנו הצעות ובחרנו את ההצעה הכי טובה שהייתה. וליאור עזר לי לבחור, וברוך השם, בחרנו את ההצעה הכי טובה, ואני כבר קיבלתי חלק מהלוואה, ואני צריך לקבל עוד חלק. מאוד מהר. I really recommend that everybody need loan. Please contact Lior Lusting. He's a very honest guy. He's a very warm guy. Unbelievable. A surprise, surprise, surprise how I got the service. He's the best service I ever see. He's very quick. He works with you on the loan. Unbelievable. Thank you so much for hearing me. Thank you. If you need anything, please call Leo or contact Leo. Thank you so much.